בישראל נעשים כ-35,000 טיפולי פוריות בשנה. במרכז התוכנית נדבר על נושא רגיש זה ועל האפשרויות והחידושים הקיימים בתחום ההפריה המלאכותית. וגם נשוחח איתכם הצופים על שאלות ונושאים שמטרידים אתכם. אני מזכיר לכם את כתובתנו, חיים בריא, אולפני הרצליה, הקסם 12 הרצליה. אנחנו מחכים לשאלות ולהערות שלכם. יש לנו גם מספר פקס, 077-350-1076, וגם אימייל, חייםבריאים@nana10.com, ואתם מוזמנים לכתוב לנו. בואו ונתחיל. שלום לאורחת הראשונה שלי, פרופסור מרתה דירנפלד, מנהלת היחידה לפריון והפריה חוץ גופית במרכז הרפואי כרמל. אז מתי אנחנו מגדירים זוג כזוג לא פורה, או זוג, בואי נקרא לזה אחרת, שיש לו בעיה או עיכוב בפוריות? לפי הספר שלנו, זוג שמנסה להירות במשך שנה ולא מצליח להירות, מוגדר כזוג אי פורה. אבל הספר והחיים הם שונים. אין סבלנות כשמחליטים. א', אין סבלנות, אבל ב', כתוצאה מטכנולוגיות חדשניות שהתפתחו בעשור ובשני העשורים האחרונים, מקרים כמו למשל שיש לגבר 0 זרע. אין לו מה לחכות שנה. בוודאי. אז ההגדרה הזו היא הגדרה לפי הספר זוג פורה, אבל עדיין זוג שמעוניין להיכנס להיריון. יש מקום לברר את מצב הפוריות שלו, ובמיוחד, לאור העובדה שנשים היום, הן דוחות את גיל הפוריות שלהם. הילד הראשון נולד בממוצע בגיל הרבה יותר מבוגר היום, מאשר לפני 10-20 שנה. כך שיש בהחלט טעם לזוג, הרבה פעמים דוחים את הפוריות, חיים הרבה שנים יחד, גומרים תואר ראשון, תואר שני. כן, נעשה קודם קריירה, ושנגמור את הקריירה לקח לי... ואז מגיעים למצב שבהחלט הנושא הזה של שנה, קיום יחסי מין ללא ילדים, אי פריון, הוא לא מתאים, גם באופן אינדיבידואלי לזוגות, סובייקטיבית, וגם אובייקטיבית, לאור חידושים ברפואה, שבעבר אם היה לגבר 0 זרע, אז היינו דוחים את הבשורה בשנה. היום יש מה לעשות. אוקיי, אז בואי נגיד, איזה סוגים של בעיות קיימות בתחום הפוריות? הסיבות לאי כניסה להיריון. אמרת לנו מקרה אחד, 0 זרע, אבל את לא תוכלי לפרוס את כל הבעיות, אבל מה הבעיות השכיחות יותר? בעיקרון אני קוראת לזה השילוש. צריך זרע, צריך ביצה, צריך שהם ייפגשו. ואחר כך הם צריכים להשתרש, העובר צריך להשתרש ברחם. אז דבר ראשון, כמובן, הבדיקה הכי פשוטה, שלפעמים דוחים אותה הרבה זמן, זה בדיקת זרע. כי בדרך כלל אצל גברים, אצלנו אין בעיות. כן, וגם בקרב חלק מהאוכלוסייה הדתית, אסור לתת זרע רק אחרי 2 של ניסיון. במשך השנתיים האלה מותר לעשות לאישה איזה בדיקות שרוצים, גם פולשניות, אבל בסופו של דבר אצלה יכול להיות הכל תקין, אבל עוד אין לנו בדיקת זרע, והזרע יכול להיות מאוד נמוך. וזה בזבוז של 2. הרבה פעמים זה קורה לצערי. אז דבר ראשון, זרע זה בדיקה ממש לא פולשנית. ואחר כך בודקים בכמה שאלות אפשר לדעת אם האישה מבייצת. לא צריך כמעט בדיקות, אבל פשוט כמה שאלות ממוקדות, כיוון שאנחנו יודעים שהמחזור הסדיר הוא מראה לביות סדיר. אני כבר מלמדת אותך את המקצוע. כן, כן. והצלע השלישית זה הנושא של המפגש, של הזרע הביצית, שזה בחצוצרות, זה בתוך הגוף. אנחנו לא יודעים מה קורה למקום המפגש, אבל הרבה פעמים גם כתוצאה מאנמנזה, מתשאול של האישה, אנחנו יכולים לשער שאולי יש איזושהי בעיה בחצוצרות. איך אפשר לדעת כשיש בעיה בחצוצרות, שיש סתימה או חסימה בחצוצרות, ולכן אין מעבר של הזרע מהנרתיק לרחם ומהרחם לשחלה? השיטה המקובלת זה צילום רחם. מכניסים חומר ניגוד לתוך הרחם, ותחת שיקוף רואים איך שהחומר עובר דרך שתי החצוצרות ומתפזר לחלל הבטן. אבל הרבה פעמים אנחנו יודעים שמניחים כיוון שזו בדיקה הכי פולשנית מכל הבדיקות שהזכרתי, הרבה פעמים אנחנו יודעים כתוצאה מהתשאול, כי אם אנחנו רואים שהזוג חי ביחד והזרע שלו ממש נפלא בבדיקות חוזרות ובתחום תקין, והביות של האישה מאוד סדיר, והיום נשים גם בודקות באופן עצמי, יש קיטים בבית מרקחת, ולאורך זמן יש להם תזמון טוב ואין בעיה ביחסי מין, אנחנו תמיד מניחים שזה באמת בעיה בחצוצרה, או אם היא עברה פנדיצית או היא עברה איזשהו דלקת באגן, אז זה הרבה פעמים רומז לנו.
בעוד שאם מדובר בזוג מאוד מאוד צעיר, ואנחנו רואים על פניו שהאישה אין לה שום סיפור, ולגבר יש ספירת זרע מאוד מאוד חלשה, אז בוודאי לא נעשה לה בדיקה פולשנית, אלא קודם כל לטפל בגבר או בבעיה של הזרע. אז בעיקרון, האי-פוריות מורכבת מסיבה של האישה, סיבה של הגבר, וסיבה של... וקומביין, זאת אומרת, צירוף של שניהם, ויש איזה 10% מהזוגות שמוגדרים, בדרך כלל זה הכי מעצבן את הזוגות. זה 10% מהזוגות הם מוגדרים כי אי-פוריות מסיבה בלתי מוסברת. Unexplained infertility. כמה מצב רגשי, נפשי, משפיע על כך שאין קליטה של הביצה והזרע ביחד? אתה לא כל כך תאהב את התשובה שלי, בגלל שאני יודעת שאתה מאוד מודע לגוף ונפש, וגם אני. אני חושבת שגוף ונפש זה דברים מאוד חשובים וקשורים. זאת שאלה שגם המאזינים שלי שואלים תמיד. אבל הפריון, מבחינה אבולוציונית, ההשרשה זה אירוע מאוד אלים. למרות שהוא נדיר, הוא מאוד אלים. ואני לא חושבת שגורמים חיצוניים יכולים להשפיע דרמטית על הדברים האלה. אני נותנת תמיד לדוגמה למטופלות שלי, נשים באפריקה, הן ברעב, הן נאנסות, הן במצוקה נוראית, ולאו דווקא באפריקה. הן בתת תזונה, והן לא נכנסות להיריון. אני חושבת שהנושא של ריפרודקשן, רבייה, מבחינה אבולוציונית זה משהו מאוד חזק. אבל זה לא אומר שהאישה לא צריכה להיות רגועה, ושעצם העובדה שתהיה רגועה יאפשר לה טיפול בצורה יותר מסודרת. כשצריך טיפולי הפריה במבחנה, הסטרס יכול לגרום לאישה להפסיק לגמרי את הטיפולים, ואז היא באמת יהיה לה קשה להרות. אז יש בהחלט אפקט בלתי ישיר ובלתי ישיר של מצב נפשי על מהלך הטיפולים, על הרצון לטפל, אבל לא על ההצלחה. אני אישית, ואת יודעת את זה, מאמין מאוד בגוף ונפש. אני יודע שאם מישהי לא מצליחה להיכנס להיריון ומקבלת ברכה של רב, והברכה מרגיעה אותה, אז היא נכנסת להיריון. אנחנו מכירים, ואת ודאי מכירה יותר ממני, נשים שמנסות ומנסות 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 ולא מצליחות, מאמצות ילד, החרדה שלהם והמתח יורד, ואחרי שנה באופן ספונטני, בלי טיפולים, בלי IVF, בלי הפריות, בלי הזרעות, היא נכנסת להיריון. כלומר, אבל את יודעת, זה דבר שאי אפשר כמובן להוכיח אותו, אבל תמיד טוב יותר להיות רגוע. כשאירוע סטטיסטי הוא נדיר, כן. יש לנו איזושהי נטייה טבעית לשייך אותו למשהו שקשור לזה. היה פעם כיסא בסופרמרקט בראשון לציון, ואנשים היו נוסעות לשבת על הכיסא הזה. ותמיד היו כמה שנכנסות להיריון. כן, אוקיי. עכשיו, יש לנו כמה אפשרויות, נכון? מה ההבדל בין הפריה חוץ גופית לבין הזרעה, ולבין מה עושים עם שיפור זרע? תהיה לנו כמה נקודות על כל דבר. היום יש לנו איזשהו תרשים זרימה, ברגע שעושים את האבחון, יש איזשהו תרשים זרימה מסוים. ובתרשים זרימה הזה כמובן שאם יש בעיה של ביוץ מטפלים בביוץ, אם יש בעיה של זרע מטפלים בזרע, ואם החצוצרה סתומה הולכים ישר למסלול של הפריה במבחנה, כי עוקפים אותה. הניתוחים המורכבים... רק נגיד, תסבירי לנו למה הפריה במבחנה... המפגש, הרנדבו בין הזרע והביצית מתרחש בתוך החצוצרה, שזה מין צינורית קטנה שמחוברת משני הצדדים של הרחם. וכשהזרע מגיע דרך הנרתיק, הוא נכנס לתוך הרחם, והוא שוחה לעבר שתי החצוצרות, שבקצה של החצוצרה היא נראית כמו איזושהי מין מניפה כזאת, כמו חצוצרה, והיא עושה תנועות כאלה, כמו האצבעות שלי, ותופסת את הביצית. והביצית והזרע נפגשים בתוך החצוצרה, ורק 5-6 ימים לאחר המפגש, זה יגיע לתוך הרחם. זה ימדוד לאט הרחם. הם מתאחדים וחוזרים חזרה לרחם. ולכן כשהחצוצרה סתומה, בקצה שקרוב לרחם או בקצה שרחוק מהרחם, אז הזרע והביצית לא יכולים להיפגש, קוראים לזה פקטור מכני. אז במידה ואנחנו מאבחנים פקטור מכני, אז אנחנו ישר הולכים ועוקפים את החצוצרה, כמו מעקף. אנחנו לוקחים את הזרע והביצית, מחברים אותם במבחנה. בואי צעד אחורה. איך אתם לוקחים את הביצית? מהי שאיבת ביציות? ואיך אנחנו? אוקיי. אז אם אנחנו מדברים על המסלול הזה שהולך ישר להפריה חוץ גופית, בהפריה חוץ גופית, מה שאנחנו רוצים לעשות זה להשיג יותר משביצית אחת. בניגוד לגבר שיש לו מיליוני זרעים כל חודש, לאישה יש ביצית אחת כל חודש. ילדת המבחנה הראשונה נולדה מביצית אחת, שעקבו אחריה 24 שעות. וכשהתחלתי לעשות הפריה במבחנה לפני המון שנים, לפני 30 שנה, היו קוראים לנו ב3 בבוקר, ב4 בבוקר, היינו רצים אחרי הביצית.
כיום יש תרופות חדשניות, ואנחנו יכולים לקבוע שישיבת הביצית או התהליך של הביוץ יהיה בדיוק בשעה 8 בבוקר, כולם מגיעים טריים, מסודרים, ומוצאים את הביציות בהרדמה כללית קלה, באמצעות מטמר וגינלי בתוך הנרתיק, עם מחט, וכל הפעולה לוקחת 10 דקות. מוצאים את הביציות, שמים אותם בצלחת. עושים מטשטשים את האישה, נכנסים עם מכשיר של אולטרסאונד, רואים בדיוק איפה ומחברים מחט לאולטרסאונד, המחט כבר מקוילת על המסך של האולטרסאונד, והרופא יכול להיכנס לתוך הזקיק, לשאוב את הנוזלים מתוך הזקיקים שמתפתחים כתוצאה מהתרופות שאנחנו נותנים, והתזמון של הביוץ. ואז זה עובר למעבדה בתנאים מאוד מאוד קפדניים. הטמפרטורה מאוד חשובה לכל התהליך הזה, התערובת של הגזים, המדיום, מאוד משפיעים על ההצלחה. ואז הם מאתרים את הביציות, שמים אותם בתוך אינקובטור לנוח קצת, ואז מפרים את הביציות על ידי הזרע. מכניסים את הזרע לתוכו יש 2 שיטות הפריה, שיטה אחת עם זרע תקין, כי אנחנו אמרנו, אם יש סתימה, הזרע לאו דווקא לא תקין. אז עושים לו איזשהו תהליך הכנה, ואנחנו שמים על כל ביצית כ-50-100 אלף תאי זרע בתנועה. והיה והזרע הוא מאוד חלש, או שהוא 0, אז צריך לקחת אפילו ביופסיה לפעמים מהאשך, לאתר את הזרעים, או שיש לפעמים זרעים ממש בודדים, אז צריך להזריק את הזרע לביצית. זאת שיטה שנקראת להכניס ממש את הזרע לתוך הביצית. נכון, זו שיטה שנקראת מיקרו-מניפולציה, ואז בניגוד להפריה הרגילה שהטבע בוחר איזה זרע ייכנס לביצית, בשיטה הזו שנקראת בז'רגון של הרופאים וגם הפציינטים כבר איקסי, מכניסים את הזרע לתוך הציטופלזמה, לתוך הביצית, וכ-16-20 שעות אחרי זה אנחנו יכולים לראות כבר אם יש הפריה. וכיומיים-3 אחרי זה מתפתחים כבר עוברים. בצלחת. בצלחת. אנחנו נדבר על החידושים אחר כך, שהיום אנחנו מתמקדים בזה איך לבחור את העובר הנכון, מי העובר שישתרש יותר טוב. יש עכשיו חידושים מדהימים בשטח הזה, שתכף נגיע אליהם. וזה במסלול הזה שהחצוצרות סתומות, וזאת הייתה ההוראה העיקרית להפריה חוץ גופית כשהתחילה. במשך השנים למדנו באמת לעשות את המיקרו-מניפולציה. כשהייתה בעיה בגבר לא היה לנו פתרון. לא היה, כשהיה גבר עם זרע מאוד חלש, היינו הולכים לבנק הזרע. כיוון שבהפריה במבחנה הוא לא היה מפרה. ובשנות ה-90 המוקדמות פרצה טכנולוגיה חדשה של הזרקה של הזרע לביצית. מאוד פחדנו בהתחלה לעשות את זה, פחדנו שזה יפגע בכרומוזומים, בגופיפי התורשה, וכך שזה לקח הרבה זמן עד שהשיטה הזאת אימצו אותה באומץ. והיום יש מעל 1,000,000 ילדים כבר שנולדו בשיטה הזאת. עכשיו, מהי השבחת זרע? זה כשעדיין הזרע הוא קיים. אוקיי, השבחת זרע, כשאנחנו לוקחים דגימה של זרע, אנחנו מסתכלים מתחת למיקרוסקופ, לוקחים טיפה קטנה, אז אנחנו בדרך כלל מתייחסים ל3 פרמטרים עיקריים. מה הריכוז שלו? כמה מיליוני זרע יש ביחידת נפח? מה התנועתיות שלו? כמה זרעים זזים מהר? וכמה צורות לא תקינות. מה זה נקרא צורות לא תקינות? זרע, יש הרבה זרעים שיש להם 2 זנבות, זרע זה ראש וזנב. אז הרבה זרעים שוחים לא כמו שצריך, בגלל שיש להם ראש גדול מדי, אנחנו רוצים את הזרעים הקלאסיים, אשר נראים בריאים, מה טובים. מה שאנחנו עושים בהשבחה, אנחנו לא יכולים להשביח, יש הרבה אנשים שחושבים שאנחנו יכולים פתאום להשביח את הזרע ולשנות אותו. אנחנו לא יכולים לשנות אותו. אבל אנחנו יכולים לקחת ולהפריד היום בטכניקות מעבדתיות את הזרעים שהם זזים הכי טוב, את הטובים מהקבוצה. ואת הטובים מהקבוצה, ואלה שאין להם צורה פתולוגית, ולשים אותם בטיפה קטנה, ואת הטיפה הזאת להזריק ישר בתוך הרחם. זה מעלה קצת את אחוזי ההריונות. זה לא דרמטי, זה מעלה קצת את אחוזי ההריונות. בואי נדבר רגע על... עכשיו, אני רוצה רגע עוד מילה אחת על הזרעה ונעבור לחידושים. מהי הזרעה? הזרעה היא לא הבחנת מבחינה. לא, זה כשלוקחים את הזרע שעושים לו הכנה מיוחדת, ומכניסים אותו ברחם, כמובן, ביום של הביוץ. ואז אנחנו מגיעים, איך אנחנו מגיעים ליום של הביוץ? אנחנו, לפעמים, אם יש ביוץ טבעי, אנחנו עוקבים אחריו על ידי בדיקות דם, אולטרסאונד ואורך. היום אפשר לראות את הזקיק שבתוכה הביצית מתפתחת עד שהוא בשל. אנחנו יודעים שהוא בשל סביבות 20 מילימטר, ואנחנו יכולים לתת תרופה בשביל שזה יפקע, או שזה יפקע ספונטנית. היום יש לנו שיטות מאוד מדויקות, גם בגלל ההפריה במבחנה למדנו לעקוב אחרי הביוץ, ואנחנו יודעים
בדיוק מתי הביוץ של האישה, זה הלא פעם בחודש. כן. ובאותו יום של הביוץ, אנחנו עושים את ההכנה הזו של הזרע ומזריקים לרחם. אנחנו לוקחים את הזרע ומזריקים אותו לתוך הרחם. עכשיו, מה עם החידושים שישנם לאחרונה? נשארו לנו דקותיים. החידושים שהולכים להתפתח בעתיד הקרוב הם פשוט חידושים מדהימים. וזה בעיקר אבחון של העובר. אנחנו ראינו, מכניסים עוברים לרחם, הם לא נקלטים. כשנשארים עוברים מעוטפים, הלוא אנחנו מקפיאים אותם, ובהקפאה לאו דווקא תמיד יש לנו את אותם אחוזים, חלק מהם לא שורדים את ההקפאה. ואחד הדילמות זה מי מהשמונה עוברים פה, יש לו את הסיכוי להיכנס להיריון. יש לי בצלחת 8 עוברים, אני צריך להחליט מי יזכה בלוטו. אז השיטה היום זה להסתכל עליו מבחוץ, איך הוא נראה, כמה תאים עלו, הוא צריך להתחלק ל2, 4, 8. מסתכלים איך התאים שלו שווים, מגורגרים וכו'. ועכשיו יש התפתחות של 2 שיטות סופר חדשניות. אחד מהם הוא פולשני, והשני הוא לא פולשני. כמובן אנחנו מעדיפים לא פולשני. כן. הפולשני זה שלוקחים ביופסיה מהעובר ובודקים את הצ'יפ הגנטי שלו. היום אפשר לבדוק את הצ'יפ הגנטי. לא, אפשר לקחת תא אחד או 2 מהעובר עצמו. ולבדוק מתוך 8 עוברים, אצל מי ההרכב הגנטי התקין ביותר. את זה אנחנו עושים כשישנם מחלות גנטיות שאנחנו רוצים לבדוק. נכון, אבל היום מדברים שגם בהפריה במבחנה בעתיד יכול להיות שיהיה אפשר, עדיין לא מדובר על פרקטיקה יומיומית, לפחות לא בארץ, יהיה אפשר להחליט מתוך 8 על ידי ביופסיה מי כדאי להכניס לתוך הרחם. זו טכניקה שכבר ניסו, אבל עכשיו היא השתפכה. יש בעיות אתיות עם העניין? אין בעיות אתיות עם העניין. אין בעיות אתיות, בגלל שכרגע יהיו בעיות אתיות, כיוון שכרגע אנחנו רק רוצים לראות את ההרכב הגנטי. בעתיד באמת נדע אם יש לו עיניים כחולות וכולי, עיניים כחולות, אם זה זכר או נקבה, אז ייווצרו בעיות אתיות. אם הוא היפראקטיבי או לא היפראקטיבי, אוקיי. השיטות הלא פולשניות, זה מה שפה על המסך, זה אינקובטור חדשני, שיש את זה מתוך עשרות אלפי יחידות בעולם, יש את זה ב10% מהיחידות. כן. באינקובטור החדשני הזה, אנחנו מכניסים את העוברים ומצלמים אותם 24 שעות. היום אנחנו מסתכלים עליהם פעם ב-20 שעות, פעם ביום. ממש קורה היום, את מוציאה את הצלחת, את שם אותה מתחת למיקרוסקופ ואת מחליטה. נכון. פה יש צילום ואת יכולה בלי להוציא את הביצית מהאינקובטור. עושים אחרי מעקב, מה שנקרא, והאח הגדול. כן. ואז מסתבר היום שיש אלגוריתמים וכל מיני נוסחאות לראות איזה עוברים, איך הם התנהגו ומי מהם מביא הריון. התחילו את זה בצורה מאוד אינטנסיבית הספרדים. ולשמחתנו הגיע לארץ גם המכשיר הזה, שהוא מכשיר מאוד יקר, כן. ואנחנו בהחלט נוכל להשתמש במכשיר הזה ולבחור את העובר הנכון. זה יעלה את אחוזי ההריונות משתי סיבות. קודם כל, העובר לא יוצא מהאינקובטור, הלוך חזור, הוא רגיש לטמפרטורה. כן. עצם העובדה שהמכשיר הזה קיים כבר יעלה את אחוזי ההריונות, ובנוסף לזה, לא רק יהיה לנו בעיתוי מסוים הסתכלות עליו, אלא נוכל לבחור איך הוא יתנהל. אין שום הבדל, אני מניח, בין אלה שהם יותר בהירים ואלה שהם יותר אדומים. לא, זה רק עניין של צילום. אבל משהו מדהים, מה שהולך להיות, זה שמסתבר, הייתי עכשיו בכנס, ויש עכשיו כמה ניסיונות בעולם, דיווחים חדשניים, ממש חמים מהתנור, שיהיה אפשר בתוך הסביבה של הנוזל של העובר, הרבה שנים מנסים למצוא בנוזל של העובר מה הוא שולח לשם. פרוטאומים וסוכר וכל מיני גורמים, אבל עכשיו מסתבר שהוא גם יש שחרור של מולקולות קטנות של DNA, free DNA. ואז אפשר יהיה לדעת על העובר המון, כמו בניקור מי שפיר שיודעים על התינוק, אבל בצורה לא פולשנית. ואז כבר יתחילו הבעיות האתיות. תודה רבה לפרופסור מרתה דירנפלד. אנחנו רוצים עכשיו לפרסומות, ואחריהם נדבר איתכם הצופים ונענה על שאלות ששלחתם אלינו. כבר חוזרים.